פגישה מרננת לב, לפגוש את האנשים אחרי עשרות בשנים ולעבור תקופה אחורנית שמזכירה לכל אחד ואחד המון דיכאונות. אני באתי לגדוד 22, כבר אחרי כיבוש חיפה ואחרי עוד פעולות, רמת יוחנן וג'נין ומה לא. הגדוד היה שבע קרבות, הגדוד היה עמוס ברשימות חללים, הגדוד היה עייף ממשלטים, ככה קיבלתי. בכל זאת ישנם כמה נקודות שחשוב אותי להעלות ואני רוצה להעלות כאן כאן. ראשית, לנו יצא להיות אלה שמקבלים את השבויים של מדינת ישראל מידי הסורים בזמן שישבנו שם במשלטים. לא יודע אם כולם זוכרים את זה, אבל היינו נוכחים בזמן קבלת האנשים. אני גם הייתי אחראי על כל מה שנעשה על יד האוטובוס השרוף שם בכביש משמר הירדן. נקודה השנייה, לי יצא לשחרר חזרה מצה"ל את הסטודנטים שכנראה עם ישראל התחייב בפני הטכניון לאלה שצריכים לחזור חזרה ללימודים ולהשלים אותם, ואז הגדוד שחרר את הסטודנטים, הם הלכו ללמוד. אנחנו במקומם קיבלנו שני גורמים שמעניין להזכיר אותם כאן. ראשית, את אלה ששוחררו מהפלמ"ח, אחרי שפיזרו את היחידות של הפלמ"ח, אנחנו קיבלנו אנשים מהפלמ"ח, וקיבלנו גם את אלה מאצ"ל שצורפו והתנדבו לצה"ל, גם קצינים וגם חיילים. ואחרי זה יצא לנו לקבל לידינו, ממש לידינו, את העברת השטחים לאורך כביש ואדי ערה. אנחנו ישבנו על הגדרון והשתתפנו בהעברת השטחים שכוללים את הכפרים הערביים שהבדיון נאלץ לוותר עליהם, ואנחנו ישבנו אחר כך באורך הקו הזה של מגידו ועד בית שאן ועד משלט הברקן, מי שזוכר אותו, והלאה והלאה והלאה. והדבר האחרון שיצא לנו להיות ביחד הוא העברה לנגב. הגדוד שלנו, גדוד 22, נבחר להישאר גדוד מגויס אחד משלושה. הגדוד שלנו הלך לנגב, נשאר גדוד 79 ונשאר גדוד 121. נשארנו 3 גדודים בכל הארץ בתקופה הזאת שבין אוגוסט 49 עד שהתארגן צה"ל מחדש כבר עם המילואים. הייתה תקופה מעניינת, ואני חושב שאנחנו כולנו רשאים להתגאות בפעילויות שהשתתפנו בהם אז לטובת מדינת ישראל. תודה רבה לאיתמר.